סטיקה. מה זאת אומרת צריך דגי זהב? ללקוחה, אני גנן. אוקיי. אלו דגי זהב, בגודל הזה הם עולים 5 שקלים, יש שם מקום, בריכה עובדת כבר, קיימת. איך אני יודע כמה אני יכול להתחיל שם? כמה ליטר מים יש שם, מה גודל? היו בזה דגים פעם? היו בזה דגים? כן, היו בזה... היו בחולות שם. וואלה. למרות שהזהב נשאר היה שם הדגים שסוגים אחרים בערך מטר על מטר, או יותר מטר 20. יש שם משהו כרגע? שם כמה דגי זהב יוצא יותר. יש שם סירקולציה כלשהי, יש שם איזה פילטר, משאבה, זה שני מפלסים כאלה שעוברים, ונכנס אוויר, הכל. וזה לא מים חדשים או משהו כזה, זה מים שכבר עובדים וקיימים.